שלום, הטיפ של היום קשור לגירושים. אז לפני כשש שנים ביקשתי להתגרש מאשתי דאז על רקע בעיות רבות בנושא של חינוך הילדים, ולמרות שעשינו הכל, הלכנו לטיפול משפחתי, לטיפול זוגי, טיפולים פסיכולוגיים, הדבר לא צלח. אז עשינו את זה בצורה מכובדת. ילדים אמנם היו גדולים, וזה לא משנה. הלכנו לעורך דין, ועורך דין ניסח לנו את ההסכם הגירושין בינינו, שכלל בתוכו טבלת איזון של כל הרכוש, וניגשנו לבית המשפט לענייני משפחה, ושם השופטת אמרה, לוואי וכולם היום מתגרשים כמוכם, אין לי מה לומר, שלכם בהצלחה. לאחר מכן לקחנו את פסק הדין והלכנו לרבנות, וברבנות כשהוא התחיל אותו רב לבלבל במוח, אמרתי לו, תשמע, אני לא צריך אותך, אני לא מכיר בך, יש לך 5 דקות לאשר, יש פה פסק דין של בית דין למשפחה, אבל לא, יהיה לך רב אמר, תאבד את פרנסתך, יש לי את כל הקשרים, משרד הפנים יפשוט על המקום, תוך 5 דקות קיבלנו את הפסק דין. אז כן, לפעמים צריך להיות אסרטיביים, ולאיים זה לא נורא, ובמיוחד שאתה יכול תמיד לומר שזה בעיד נדר איתך, אבל זה לא המקום. אני לא ממליץ לאיים, אבל עשיתי זאת. אז בקיצור, טבלת איזון, לחלוק את הרכוש חצי בחצי, ושלום לישראל. היום אני מאושר, אחרי 6 שנים, יש לי כבר במשך 2.5 שנים מתנת אל, ואנחנו לא נתגרש לעולם.